התורה אומרת, איזה דג כשר לאכילה? את זה תאכלו מכל אשר במים, כל אשר לא סנפיר וקסקסת תאכלו. וכל אשר אין לו סנפיר וקסקסת, לא תאכלו, תמהו לכם. כלומר, דג כשר צריך שבו שני סימנים. גם סנפירים שאיתם מושט, וגם קסקסים. חז"ל אומרים שרק קסקסים שאפשר לקלף אותם, הם נקראים קסקסים כסימן כשר. מי שפעם לקח קרפיון והסיר את הקסקסים, אתה רואה, אתה מגרד אותם, הם נופלים במהירות. לא שהאור עצמו הוא עם בליטות כאלה. בתורה שבעל פה קיבלנו כך, איש מפי איש עד משה רבנו, זה מופיע בגמרא, כל שיש לו קסקסת, יש לו סנפיר. ויש שיש לו סנפיר ואין לו קסקסת. למשל, דולפין, יש לו סנפירים, אבל אין לו קסקסים, אז אסור לאכול דולפינים. נשאל את החכמים שלנו בתקופת התלמוד, אתם נכנסתם לעומק האוקיינוסים, בדקתם את כל הדגים, מי אמר לכם שכל דג שיש לו קסקסים יש לו סנפירים? ויש לזה השלכה הלכתית. אם אתה רואה חתיכת דג, לא משנה איפה בעולם, ביפן, בסין, אתה רואה חתיכת דג עם קסקסים, דג חי, כן? זאת אומרת, לא מבושל עדיין. אתה יכול לקנות את חתיכת הדג הזו, תצלה לעצמך ותאכל. עכשיו בואו נשאל את עצמנו, כמה דגים מוכרים בעולם? באוקטובר 2010 פורסמו תוצאותיו של סקר תת-ימי מקיף שנמשך 10 שנים בעלות של 650 מיליון דולר. בסקר תת-ימי זה, הגדול בהיסטוריה, השתתפו 2,700 מדענים מ-670 מכוני מחקר ברחבי העולם שיצאו ב-540 משלחות כדי לגלות דגים ויצורי ים שעד היום לא היו מוכרים למדע. עם סיומו של המחקר הענק, פרסם איאן פוינר, החוקר האוסטרלי שעמד בראש ועדת העיגול של המחקר את תוצאותיו. המדע מכיר כיום 16,764 מיני דגים, ומשערים שיש עוד כ-5,000 מינים שטרם התגלו. כשבודקים את כל ה-16,000, התברר שאפילו אחד לא מצאו שיש לו קסקסים ואין לו סנפירים. לפני מספר שנים, אדם מסוים שהקדיש את חייו להילחם בתורה. כשראה את הכלל הזה שבתורה, החליט שהוא חייב להראות שזה לא נכון. פנה למכוני מחקר מכל העולם, ושאל אותם, האם אתם מכירים דג שיש לו קסקסים ואין לו סנפירים? כל מכוני המחקר ענו לו שלא. עד שמכון מחקרי אחד שלח אליו הודעה, שכן, יש יצור כזה, שהוא דומה לצלופח, יש לו קסקסים ואין לו סנפירים. השם של הדג הזה, מונופטרוס קוצ'יה. מיד הוציא חוברות ופרסם באינטרנט, מצאו דג נגד התורה. מה התברר בסופו של דבר? ראשית, שהדג הזה יש לו סנפיר אחד, סנפיר שמסתתר. ולא רק שיש לו סנפיר אחד, אלא שמו, מונופטרוס קוצ'יה, זה חד סנפיר. אפילו לזה הוא לא שם לב. ואם לא די בכך, התברר שגם הקסקסים הם לא קסקסים שמתקלפים, אלא זה אור דמוי קסקסים. אז מכל ההיבטים דיבר שטויות. הרב סגל, שגילה את הדבר הזה, כתב דבר מעניין. הוא אומר, תשים לב שהאדם הזה עשה שירות גדול לתורה. אנחנו שומרי תורה ומצוות, מי מאיתנו הולך לשלוח מכתבים לכל מכוני המחקר בעולם? תבדקו, יש דבר כזה שיש לו קסקסים ואין לו סנפירים? האדם הזה השקיע את זמנו ורק חיזק את התורה. רצה לקלל ונמצא מברך, רק חיזק את התורה שמשה אמת ותורתו אמת עם כל המחקרים של היום.